וברוכים הבאים לתוכניתנו על תרבות ואומנות, שהיום אנחנו בהרכב חסר. כלומר, בדרך כלל אנחנו מגישים את התוכנית הזאת, אבנר אברהם, שותפי לתוכנית שנמצא כרגע באוויר בדרכו לניו יורק. אז בוקר טוב, אבנר שם באוויר. וכן, ברוכים המאזינים לתוכניתנו על תרבות ואומנות בכל חמישי, מ-11 עד 12, שבה אנחנו מארחים אומנים שונים, מדברים על תערוכות, הצגות, מוזיקה ועוד. האורחים שלנו באולפן, בשעה הזאת, יונינה פוקס, נשיאת ליונס גבעתיים, נכון? גור בוקר... אריה. יש ג... שני מועדונים בגבעתיים, אנחנו הגורים. את <laughs> אחר כך uh, <laughs> תשכילי <laughs> אותנו <laughs> בנושא, אז בוקר טוב יונינה. <laughs> תודה. ואיתה נדבר על פעילות הליונס קצת, וגם על מופע uh, בתיאטרון גבעתיים, שיהיה ב-19 <laughs> <אלה>, לחודש, <laughs> לחודש. <laughs> ונבין מה זה המופע ולכבוד מה. הציירת uh, מיכל פלג. נכון? כן. וגם אמנית הפסיפס, כן. ואמנית כן. הפסיפס על תערוכה מיוחדת, ואת כמובן תפרטי, ואם תתקרבי למיקרופון כן. יהיה עוד יותר טוב, אז בוקר טוב לך, מיכל. בוקר טוב. ואחרון חביב, הפסל איציק אילוז, מפסל בצורה ואור, אם אני מדייק אה, בתיאור, וכאן... אה, בכלל, כל, כל יצירה כזאת או אחרת, אנחנו יכולים רק להצטער שאין לנו כאן מצלמות וטלוויזיה, אנחנו רק רדיו, אז זה גם נותן לנו אתגר להעביר במילים אה, את האיכויות של כל אה, יצירה. אה, אוקיי, אנחנו נתחיל באמת אה, איתך יונינה, נסיעת ליונס גבעתיים, גור אריה, אמרתי זאת. אמרתי זאת. אז קודם כל, בכמה מילים על ליונס בכלל, ליונס גורריה וגבעתיים בפרט, ואחר כך גם על המופע. אז ליונס זה ארגון המתנדבים הגדול ביותר בעולם. אנחנו... מרגישים earth... מאוד לא נוח כשבכל פעם כששואלים מה זה ליינוס, אנחנו אומרים, כמו רוטרי. אז את הרוטרי מכירים, ומשום מה את הליינוס בארץ פחות. גם את רוטר מכירים. אה, כן, וזה ברור, זה ברור. משום מה... איזה צניעות, אה? נכון, מותר, זה בסדר. אז באמת ארגון של מתנדבים, שפעיל בכל העולם, נוסד ב-1917 בשיקגו. בעוד שנתיים אנחנו כולנו עולים לרגל אה, אירוע מדהים. אני הייתי לפני שנתיים בהמבורג בכנס כזה של אה, עולמי, כשמגיעים מכל העולם, וזה חוויית חיים. דמות שמאוד קשורה לליינס זה הלן קלר, שאני משערת שזה שם ידוע. והמעורבות שלה בארגון, הכניסה שלה לתוך הארגון, הכניסה מיקוד לכל הנושא הזה של, של ראייה, של עיוורון, אה, בעיקר בעולם השלישי, אבל גם אצלנו, ונדבר על עריבת רמה ואיך הוא קשור לעניין. אה, אז אה, בארץ הפעילות אה, התחילה ב-1960, כשבן גוריון פנה לטדי קולק וביקש להקים מועדוני אילנסו שמה על הארגונים האלה. ובארץ יש היום כ-30 מועדונים, בדרום, מירד, חלק גדול מאוד מרוכזים במרכז. ואנחנו בגבעתיים שני מועדונים, המועדון, מועדון האב, שהוא כבר בן 50, מועדון מאוד ותיק. המועדון שלנו קצת יותר צעיר, נוסד לפני 16 שנים. וכאן יש לי שאלה. כן. גבעתיים, יש 52 אלף תושבים. איך אני יודע? אתה גר בגבעתיים. א', אני גר בגבעתיים, לא, ב', <laughs> תאמיני <laughs> לי שלא ידעתי עד שרן <laughs> קוניק, ראש העיר שלנו, היה כן, פה וסיפר. אז אני, אז אני זוכר את, כן, את המספרים. את המספרים. ו... והשאלה מתבקשת, למה צריכים שני מועדונים? א', יש גם, יש גם מועדנים נוספים, גבעתיים, עיר. שמאוד מאוד, יש בה מעורבות מאוד מאוד גדולה בקהילה. אני חושבת שיש חולון עיר הילדים, כך היא מתויגת. אני לא יודעת כמה גבעתה היא מתויגת, אבל גבעתיים מתויגת לנושא הזה של המעורבות החברתית של הקשר בין אנשים. כאן האורחת שלי, אוריאן, אומרת שגבעתיים, שתי גבעות. נכון. בסדר, גבעה וגבעה. כן, אז אני חושבת שזה מאוד אופייני. יש המון ארגוני מתנדבים. אליוס מאוד פעילים בגבעתיים, מאוד מאוד מאוד. עכשיו המועדון שלנו, אם ככה להתמקד במה אנחנו... אנחנו מפעילים קפה אירופה לניצולי שואה שמגיעים אחת לשבועיים, זאת אומרת, מפעילים זה, מממנים את האומנים שבאים, הכיבוד, אורחים, יש, העירייה נותנת לנו את ה... זה לא העירייה, אנחנו פועלים במשען עכשיו, אולם מאוד גדול. אז... עושים כיף למאתיים, כמאתיים ניצולי שואה אחת לשבועיים בשיתוף עם העירייה, למשל. אנחנו מהצד האחר, תחום שאני ככה מעורבת בו יותר, זה מעורבות עם אנשים בעלי צרכים מיוחדים, מוגבלים. יש בגבעתיים הוסטל של בית פריימן, שאני ככה <laughs> מגיעה אליו הרבה, והמעש בגבעתיים, שאנחנו... המעורבות שלנו היא גם מעורבות של, קודם כל של התנדבות ממש, זאת אומרת, אנחנו באים, אנחנו פעילים, אנחנו עושים, וגם אה, מעורבות כספית. זאת אומרת, אם זה ההוסטל הזה לקנות מתנות לחגים ומתנות לימי הולדת לדיירים, והמס הזה בתרומות שמאפשרות לקחת אותם לטיולים ולעשות איתם ימי כיף ולקחת אותם להצגות, אז מעבר לפעילות ההתנדבותית, יש גם כמובן איזושהי מעורבות כספית. <ש הנושא שערב ההתרמה, שתכף נגיע, אוקיי, בסדר, בכיף. אז אחד הנושאים, באמת, שאנחנו הכנסנו לכל העיר גבעתיים, זה נושא של איתור עין הצלה. זאת אומרת, יש תופעה אצל ילדים שנקראת עין הצלה. שאם uh, מאתרים אותה בגיל מאוד מאוד צעיר, ואז מרכיבים אוטמים uh, את, את העין, העין עטובה, ומאפש... את העין הטובה, ומאפשרים לעין אחרת להתאמץ, אחרת להתאמץ, כן. להתאמץ יותר. עכשיו זה פרויקט שנעשה בשיתוף עם uh, בית חולים תל השומר, זאת אומרת, עומד ברקע, זה משהו, uh, קיבל את כל האישורים של uh, כן, ברור. Uh, כל הגורמים. וה... רכשנו uh, מצלמה מיוחדת, סוג של מצלמה מיוחדת. ואנחנו מצלמים את החברים שלנו, מצלמים את העיניים של כל ילדי הגנים בגבעתיים. Uh, כדי לאתר את הבעיה. כדי לאתר את הבעיה. זה למשל פרויקט uh, מאוד מאוד גדול גם יפה. כן. Uh, אנחנו, uh, אנחנו עושים התרמות דם אחת לחודש. אנחנו, uh, חברים שלנו... עוזרים למשפחות שיש, למשל משפחה במצוקה עם איזה ילד, תינוק, שמאוד מאוד במצב קשה, וחברה שלנו מגיעה לשם ותומכת במשפחה. זאת אומרת, יש מגוון מאוד מאוד גדול של תחומים שאנחנו פעילים בהם. יפה. תקני אותי אם אני טועה, שגם לארגון הרוטרי וגם לליונס יש קצת תדמית של מה שנקרא ארגונים אליטיסטיים. זאת אומרת, מה הכוונה? לפחות מבחינה כלכלית, כי לא כל אחד... ממש לא. לא? ממש. אני לא יודעת על הרוטרי. אני לא... בסדר, אבל ליונס למשל. מאוד. אני יודע ש... לא? ממש לא. ממש לא. אנחנו... אנשים מאוד, מאוד רגילים, מאוד אפילו... אבל מאיזשהו מעמד סוציו-אקונומי... לא לא, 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 ממש לא. לכן ממש... אמרתי, אמרתי תקני אותי אם אני טועה, לא, אז אולי לא, אני טועה לא, ואני שמח לא, על כך. ממש לא, בשביל. ממש לא, אנשים עובדים ברמה המאוד... לא, ממש שרוצים לא. שרוצים לתרום מזמנה. כן, הרבה, הרבה מאוד מורות, הרבה גננות, יפה, הרבה, יפה. זה לא, לא חושבת שמשכורות של... אז אני שמח שתיקנת, כן. ואני שמח שזה רק דימוי. נכון. אוקיי, אז... אז בואי נדבר על הערב הזה, שזה בעצם ערב אמור להיות התרמה, נכון? אנחנו עושים אותו כל שנה. אנחנו עושים גם דברים, ב-19 לחודש, לחודש, בתיאטרון גבעתיים. אנחנו עונים, חוזרת, זה לא, כן. לא אירוע, זאת אומרת, זה אירוע שחוזר על עצמו מדי שנה. Okay. אוקיי. אה... והמטרה היא באמת לגייס כסף מהקהילה, מפני שזה הבסיס שאנחנו יכולים לקיים פעילויות, כמו אלה שהזכרנו, בעיקר באמת הפרויקט של העין הצלה, ש... אוקיי, okay, בואי נדבר, זה שכתחים. את המטרה אנחנו יודעים. Okay. אני רוצה פשוט לקדם... על הערב אני עצמו. אני רוצה לקדם את הערב עצמו, ולפחות את, את כן, תרומתי okay. הצנועה לנושא. בשמחה. אז תודות לאורי קריב, קודם כל, ש... ש... Eh, כמעט <laughs> בהתנדבות ושיתף ואמר, ואנחנו כבר בקשר איתו גם באירועים קודמים, אז הוא מאוד eh, eh, שותף איתנו לרצון של הצלחת הערב. את מי נראה שם? Eh, נשמע ונראה eh, את eh, גיא מנהיים. שאגב, ש... ניסיתי... Uh... להעלות אותו לשידור, אבל כנראה שהוא לא יכול מבחינת הזמן. הבנתי, אבל euh, אני חושבת, טנור מאוד ידוע כן, ומאוד בהחלט. מפורסם. בהחלט, ראיתי אותו כבר, שמעתי אותו כבר, כן. מדהים. Uh, אשמח לשמוע שוב. נכון, ושיר לי עוד, שמצטרפת אליו, גם אותה שמענו, וזאת אומרת נהדרת. Uh, והם נותנים uh, הופעה שהיא לא, זה לא אופרות, כן, uh, לא ערב כבד. כן, אבל זה נקרא קולות משמיים. Uh, הם נקראים קולות משמיים, זה השם שבחרנו <laughs> לתת. Uh, והם ייתנו דואטים באמת מתוך uh, uh, מחזות זמר, uh, מה שנקרא מוזיקה uh, קלה יותר, לא... גם uh, ראש אותו העיר אותו. יהיה נוכח. תמיד yeah. הוא חבר טוב שלנו, ראש העיר. וסגר... Okay. בני רייך בוודאי, okay. ברור, וכל אנשי הרווחה בעירייה הם חלק, מה, חלק מאיתנו. Yep. ומה שאנחנו, כיוון שנותרות קצת כרטיסים, אנחנו okay. רוצים למלא את האולם. איך אפשר לרכוש כרטיסים? Oh. אז uh, אני אתן שני טלפונים ברצון. שאפשר לפנות אליהם. אז קודם כל אליי אגב, אפשר... אגב, מי שלא יספיק או מי שלא תהיה לו הזדמנות לרשום עכשיו, יאזין ביוטיוב uh, לשידור החוזר, ואז אפשר בקצב הכתבה לשמוע עוד פעם. יופי. אז אפשר אליי, יונינה, 052-22217409, או... Mm -hmm. 052 6366 101 יופי, ובערב ההצגה או המופע יהיה גם בקופה, יהיו כרטיסים? לא, אנחנו מוכרים כרטיסים מראש, אבל הערב הוא מאוד מכובד, יש הגרלות, יש כיבוד מאוד מאוד עשיר, קבלת פנים מאוד עשירה, והסכום הוא תרומה, זאת אומרת... קבלת הפנים היא כולה, כמובן, מה שאנחנו עושים. ו... יפה. אם יש מקום, אני מקווה ששמתי את השיר הנכון, מכיוון שכתוב פה רצועה 4, ושמתי 4, והשיר הסתיים אם יש מקום. ואני רואה שברשימת השירים שיש לפניי, אני רואה את של... שלומית אהרון, שישר השיר אם יש מקום. מעניין. אם זה יהיה uh, ההמשך, או משהו דומה, או איזשהו בלבול פה. אוקיי, okay, זה נראה את זה בהמשך. יש מקום? יש מקום, יש מקום uh, הרחק מכאן. טוב, אנחנו עם מיכל. היי. מיכל, uh, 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 אנחנו רוצים לדבר, קודם כל מיכל פלג כמובן, ועד כמה שאני יודע, את uh, באת אומנם לבד, אבל את מייצגת איזושהי קבוצה. Uh, לכבוד uh, תערוכה, נכון? כן, זו תערוכה של 13 אמניות פסיפס. טיפה יותר קרוב. 13 אמניות פסיפס. Uh, היא תערוכה מאוד מיוחדת כי... בסדר, בסדר. לא, לא היו קיימות תערוכות פסיפס, אולי היו שתיים, שלוש תערוכות עד היום שאיגדו uh, סביבם uh, כמה אמניות פסיפס ביחד. שכל אחת עובדת בטכניקה אחרת, עם חומרים אחרים, אה, בצורת עבודה שונה לגמרי. וזה הייחוד של התערוכה, אין שם אה, עבודות מחומר אחד, כל עבודה היא מחומר אחר ומדברים אחרים. כשמי שאיגדע את התערוכה הזאת ומאגדת סביבה בכלל, את כל אומני המוזאיקה, לא רק מהארץ, גם מחו"ל, אה, זאת סיבל חננאל. היא מייבאת פרויקטים לארץ, היא מייבאת סדנאות של אומנים מחו"ל לארץ, היא מנסה לארגן כל מיני uh, תערוכות בארץ וכל מיני uh, פרויקטים בפסיפס, uh, ובעצם מאגדת סביבה המון אומני פסיפס מהארץ ומחו"ל, ותודה לה קודם כל על זה שהיא הגיעה ועושה את זה. יפה שאת נותנת קרדיט, זה טוב. עכשיו, היא פנתה ללורי, uh, ف, uh, פשניצר, שהיא בעצם... פשניצה. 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 לורי פשניצה, נכון? אני גם, כשהיא הייתה פה באולפן, אמרתי את השם לא נכון, ואחר כך היא תיקנה אותי, ואני, כדובר פולנית, הבנתי שזה פשניצה, זה חיטה. אז... אוקיי, זהו, אני ניסיתי נורא לזכור את השם משפחה ולא להתבלבל. פשניצה, אז הנה. אז לאורי פשניצה, מגיע לה גם כן. בעצם הייחוד... הוא... הפסיפס הוא בעצם עבודות שמורכבות מהרבה מאוד חתיכות קטנות של חומר. החומר זה יכול להיות אבנים, זה יכול להיות קרמיקות, זה יכול להיות חומרים שייצרו אותם במיוחד בשביל העבודה הזאת, זה זכוכיות, זה שאריות של כלים, שברים, ברזלים, בעצם אין סוף חומרים שאפשר להשתמש בהם כדי ליצור את העבודות, וככה התערוכה גם נראית במגוון עצום של חומרים. Um, מי המשתתפות? מי שמשתתפות בעצם זה אלן אגמי, אה, מרים בובר, אה, דפנה בירגר, אירנה ויטליס, סיבל חננאל, אה, מיירה לקס עדן, נחליאלית מזרחי, יפעת נטלר, אה, אני. כלומר? מיכל פלג. תגידי עוד פעם. אמרתי עוד פעם. אה, פרידינה פרקש קרול. ושטרום רונית וש... וטובה שפרן. יפה. בעצם. אמרתי אה, את כל האומנים. כן. איפה ומתי תהיה את הארוכה? את הארוכה פתוחה עד סוף החודש. היא מתקיימת בבית רובינשטיין. כשאת אומרת פתוחה, זאת אומרת, היא כבר פתוחה... הייתה... רגע, כבר הייתה הפתיחה הרשמית? כן, הייתה הפתיחה הרשמית אה... בשלישי לחודש. את הארוכה פתוחה עד סוף החודש בבית רובינשטיין. בתל אביב, רחוב לין לינקולן. עשרים? כן. היא פתוחה כל שעות היום. כן. בקומה ה-15 באותו בניין, יש לנו את המשרד של האיגוד העיתונאים הארצי בסקטור האקדמי, שאני חבר בהנהלה. אז הנה הזדמנות ללכת לראות את הארוחה. יפה. כן. עכשיו, יש איזושהי שדעה רווחת שהפסיפס הוא בעצם מין משהו, מין סוג של אומנות ארכאית, או אומנות דקורטיבית בעצם. לא... לא כל כך יודעים שהפסיפס הופך להיות משהו אחר עם בשנים האחרונות. הוא מאוד קיבל תאוצה באיטליה, הוא קיבל תאוצה מאוד חזקה. בארץ הוא נופל קצת בין הכיסאות של אומנות ל... לדקורציה, כי לא באמת, גם לא נותנים לזה מקום. אין הרבה מקומות שרוצים להציג את הפסיפס כמשהו כאילו, כאומנות, לא מוזיאונים ולא אה, גלריות נחשבות. האם ה... אה... אומניות, כי שמעתי רק בעצם נשים, נכון? זה רק נשים, למרות... אוקיי, okay, okay. האם האומניות אה, המשתתפות והעוסקות בנושא הזה, כלומר בתערוכה הזאת, האם הן רק מתמקדות בפסיפס, או שאת גם למשל מציירת דברים אחרים, או... לא, זהו, אני, אני לא יודעת מה לגבי כל אחת ואחת מהאומניות. אין... מה... אני אדבר על עצמי, אה, לי יש... אני יודעת מה... אם כבר אמרת רק על עצמי <laughs> לספר ידעתי, <laughs> אז okay. ספרי קצת על עצמך, <laughs> איך אומרים, נלך רוורס. נלך רוורס. איפה גדלת, איפה... איך הגעת <laughs> לציור וכולי? כלומר, ככה קצת אז מדרכך. אז אני למדתי במדרשה, בעצם. התחלתי מצילום. אני מבין שכשנולדת, למחרת הלכת ל... ישר מיד למדרשת. אז איפה גדלת באמת? בהרצליה גדלתי. כן, ואיזה מסלול ככה עברת פחות או יותר? בתיכון, עברתי מסלול רגיל, תיכון התמקדתי בצילום, ולמדתי צילום כבר מגיל 14. אוקיי. בצבא הייתי צלמת, כי זה ישר רץ לשם, ואחרי זה בלימודי המדרשה המשכתי... צלמת זה, זאת אומרת צלמת לעיתון או ש... לא, לא, צילום אווירס. אה, אוקיי, אה, תצות מה שנקרא, כן. אוקיי. ומשם התגלגלתי למדרשה. שהתמחיתי בצילום, כי... מטבע הדברים. משם לצילום חתונות ועיתונות, כי זה ישר התגלגל לשם. יפה. ואחרי זה התגלגלתי ללימודי פיסול. המשכתי ללמוד פיסול אצל פסל בעין עוד. ואת מפסלת גם? ואחר כך המשכתי קצת עם הפיסול. לימדתי פיסול המון שנים. כל מיני טכניקות שפיתחתי לילדים, אז לימדתי פיסול. ואחר כך, תוך כדי, התחלתי לצייר גם. ואז התחלתי לעבוד עם גלרת עם הציורים. ולפני... עשית תערוכות יחיד? עשיתי תערוכות יחיד. גם עבדתי עם גלריה, המון שנים, גלריה אחת, עם הציורים. איזו? אבר ארט, בכיכר המדינה. אוקיי. מותר לתת ו... קרדיט, אם זה בסדר. ובמכירות פומביות הצגתי קצת, מכרתי קצת מהציורים. כשתוך כדי התחלתי... לעזוב את הוראת פיסול, ועברתי להוראת פסיפס. מתי התחלתי עם הנושא הזה? או איך התוודעת אליו? התוודעתי אליו כי הייתי אסיסטנטית של אומנית פסיפס מאוד גדולה. ששמה? ששמה שרית פילס. היא נפטרה בינתיים. אני בעד, נזכיר שמות. ולפני 14 שנה פתחתי את הסטודיו שלי בתל אביב. היום הוא סטודיו לפסיפס. אני רוב הזמן עושה... איפה בתל אביב? הוא נמצא במרכז תל אביב, ברחוב בילו. אוקיי. Uh, מרבית הזמן אני עוצרת פסיפס היום. אני מציירת מדי פעם, אבל הפסיפס הפך להיות ממש חלק ממני. אני חושבת שאני פשוט מציירת בעזרת האבנים היום, משהו שפעם ציירתי אולי בעזרת המכחול והצילום. אני תמיד הייתי בונה תפאורות. לוקחת דמויות שפגשתי בכל מיני מקומות בעולם שצילמתי, והופכת להם את ה... בציור, כאילו בונה להם את ה... עולם דמיוני כרקע, היום אני בונה את העולם הדמיוני מאבנים ומסלעים שאני מוצאת, או חתיכות אבנים שאני מביאה מכל מקום, אם זה בארץ, אם אני נוסעת ומוצאת אבנים שמעניינות אותי, אני פשוט לוקחת ומביאה, ואני בונה פשוט סיפורים ועולמות שלמים מאבנים. אני רואה שאתה ככה, איציק, מרים את ידך, ובדיוק רציתי להגיד שאם לך כאומן יש איזה שאלות, בדיוק. אל מיכל, ולמיכל יהיו איזה שאלות אליך, תרגישו חופשיים, כי בסך הכל יש לנו פה רב שיח, אוקיי? בשמחה גדולה. קודם כל, גם אני שמתי לב שהיו רק נשים. נכון. ואז חשבתי למה. והמחשבה שלי, או התשובה שלי, שיכול להיות שנשים... יודעות לאחות את השברים בצורה אחרת מאשר גברים, מצד אחד, וליצור בעצם עולם חדש. ובעצם, אם נסתכל על תא משפחתי או דברים כאלה, מרכז הבית זו האישה, והיא זו שעושה את טוב הדברים האלה, ועל זה שאפו, וגם הבאתי פסל שהוא שאפו לאישה פה, אז בכלל סוגר לי עוד מעגל. אני חושבת אבל שיש גם גברים ויש גם פסלים גדולים שהם <laughs> גם... <laughs> עושים פסיפס מאוד גדולים, אחד הגדולים בארץ. קודם כל, כל מלאכת בארץ. הפסיפס בעבר, כן? הייתה ב... על ידי... על ידי גברים, לא היו שם עכשיו זה עבודה פיזית, משתנים. הפסיפס. כי זה, זה באמת עבודה פיזית. זה עבודה כן. פיזית, הפסיפס. בניגוד לעבודות אחרות, היא עבודה פיזית. יש גברים, גם אצלי בסטודיו, עובדים ולומדים גברים. יש יותר נשים שעושות פסיפס. זה נכון, אני חושבת שאולי משהו בזה שזה נתפס כאומנות דקורטיבית. ועדיין לא קיבל את זה שזה לא רק דקורציה, זה לא רק שולחנות, זה לא רק ריהוט. אני לא מזמן גמרתי לעשות קיר בבית כנסת. והוא לא דקורציה של פרפרים וציפורים, או איזה איזשהו ציור מוטיבים, שבניתי. כן, בהם. מוטיבים דתיים. כן. או, לא, או, לא או. היו, לא. בו, אין בו מוטיבים דתיים. או מהתנ"ך או, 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 אין... או משהו. גם לא, אני הצלחתי ליצור בזה מוטיב... יש שם את היונה okay. eh, ועץ, אבל זה בנוי על סמך ציורים שלי שלא קשורים okay. ל... Eh, כן אפשר להכניס את האומנות לפסיפס, גם ב, במקומות אחרים היא נכנסת היום, היא פחות, eh, היא לא הדקורציה שחשובה. אנחנו תמיד מתפעלים מחדש מגילוי פסיפס כזה או אחר מן העבר, אם זה בדיוק. מהתקופה eh, של, של מלכו, מלכי ישראל <אח> פה, eh, או הורדוס, או, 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 או תקופות שונות. וזה יפה שחוזרים לנושא הזה של הפסיפס. זה פסיפס. אולי זה... הפסיפס שדיברת עליו זה פסיפס דוקומנטרי. היא כבר עושה משהו אחר. אז זה בדיוק מה שאני אומר. תשמע, גם אז היו יצירות של אותם האומנים שהתמחו בפסיפס. זה היה יצירה. לפעמים לפי הזמנה, כלומר איזה מוטיב רוצים, לפי הצעה. יצא לי לראות בכל מיני מקומות, ואני מאוד אוהב גם היסטוריה, אז מה, מה עוד נראה בהמשך ממך? נדמה אני מקווה שהרבה תערוכות ועבודות מעניינות מפסיפס, וקירות שאני עושה, מייצרת קירות פסיפס, גם, גם בבתי מלון עשיתי כמה קירות פסיפס, גם בבית כנסת, בבתים פרטיים, אז קודם כל אני מקווה שכמה שיותר... מהאומנות שלי אצל עוד אנשים בבתים או במקומות ציבוריים. מקווה שאני אצליח להתפתח יותר ויותר עם האומנות, כי היא באמת... עכשיו, ה... אחרי שישמעו אותך, יגידו, וואלה, אולי נעשה אולי על הקיר נעשה... שלנו כן. uh, פסיפס, ואנחנו נפנה uh, למיכל. איפה בפייסבוק? בנ... Uh, גם בפייסבוק. כן. מתחת מיכל פלג. ברור. Uh, ברור. Uh, גם באתר שלי, שהוא מוזאיק סטודיו. אוקיי. Okay. <אח> מיכל ו... פלג זה יותר קל לזכור. אני כן. גם חושבת שזה כן. הכי קל לזכור. כי מוזאיק סטודיו זה, זה אולי... הסטודיו. או הסטודיו, כן. או הסטודיו כן. למוזאיקה בתל אביב. יפה, יפה. תחת שמי הוא מופיע. יפה. וכן, אנחנו איתך, איציק, אה, איציק אילוז. אה, איך אתה פה? זה התחיל מזה שהלכתי להצגה בהבימה. ובדרך כלל בהבימה, בלובי, יש תערוכות. ולפני שלושה שבועות, אם דומני, נכון? משהו בערך. כן. אני נכנס ואני רואה דברים שלא ראיתי קודם. כלומר, סוג של פיסול, זה לא פסלים כמו שמפסלים מאבן או ברונזה, אלא סוג של פסלים שהם מחליפים אורות, הם כולם... איך אומרים, אור ותנועה וצבע ועשויים מחוטים. ושוב, אנחנו יכולים רק להצטער שאין לנו כאן אפשרות לראות את זה בלייב. בכל אופן, אומנות מאוד ייחודית, ששוב, אני כמבקר ומוזמן להמון תערוכות ופתיחת תערוכות וכולי וכולי, לא נתקלתי בזה. אז א', נתחיל. ממך דווקא, כלומר, עליך, ואחר כך נדבר על מה אנחנו רואים בתערוכות שלך, או בכלל העבודות שלך, ו... ואיך עושים את זה. כלומר, מה הסוד הגדול. אז נתחיל קודם כול מזה <קלי> איציק. קלה קלות. אוקיי, בטח, נו, מה, אני מחר <laughs> הולך <laughs> לעשות את זה. אגב, אתמול uh, בהרצאה שלי ל... לדיפלומטים הצעירים, uh, דיברתי מה זה ישראליות וזה, ובין היתר אמרתי שכל ישראלי, uh, הוא אומר שיכול, זאת אומרת, יכול להגיד שאני הייתי יכול לכתוב את הארי פוטר, או להיות אלוף אולימפי, או להיות זה, אם רק היה לי זמן לזה, כן? אז, אז רק, רק אני צריך למצוא את הזמן. תאמין לי, אני אעשה מה שאתה עושה, אפילו יותר טוב. כל דבר שאתה יכול לעשות, אני יכול לעשות יותר אז זה הישראליות, כן? למה, איך אומרים, למה, מה עם המיוחד? אז כן, זה מאוד מאוד ייחודי, מאוד מיוחד, והתחברתי לזה, מה, איך אומרים, אהבה ממפת ראשונה, אבל לפני זה, מי זה איציק אילוז? ספר קצת על עצמך. שאלה מורכבת, אבל פשוטה בסופו של דבר. הכל פשוט, תאמין לי, כן. אפשר לפשט. אני יליד ירושלים, 1954, עברתי מסלול רגיל של בית ספר, בית ספר מקצועי, צבא 8200. ואחר כך יצאתי לעולם ואמרתי מה עושים הלאה. זאת אומרת, לא אמרתי, התגלגלתי בעצם בהרבה מאוד דברים. לצערי, או לשמחתי, לא יצא לי ללמוד לימודים אקדמיים, ואת כל מה שלמדתי ואת כל מה שאני עושה, הן בטכנולוגיה והן באומנות, למדתי דרך הרגליים. ואני חושב שיש לי רווח גדול מזה, היות ועשיתי הרבה טעויות לאורך הדרך. אבל רק מטעויות לומדים. רק מטעויות לומדים. לא התכחשתי לטעויות, וידעתי מכל טעות לבנות את הנדבך הבא, שנתן לי כוח להמשיך לנדבך שאחריו. ובעצם את uh, רוב שנותיי, מאחרי הצבא, ש, uh, ועד uh, לפני שש שנים בערך, ביליתי בהייטק. במגוון תפקידים. כמובן, 8200, הייטק, מה... מסלול <laughs> רגיל בדרך כלל. כן, אני אבל לא מ-8200 של ההייטק, ההייטק 아, אוקיי. אני מ-8200 של, יש לך פה הרבה מכשירים בחוץ שמאוד דומים 아, למה אוקיי. שאנחנו התעסקנו איתם. כן, זה לא מה שהיה, זאת אומרת, זה לא <laughs> מה שהיום, כן. לא בכל, מה שהיום, זאת, כן. בכל זאת, זו יחידה שחשפה אותי להרבה מאוד. והתגלגלתי בהייטק, והתעסקתי הרבה מאוד בנושא של סימולציות, לייצר מצבים. כדי לבדוק משהו, כדי לייצר אפשרות שמשהו ייעשה, כמו שרק היום עשו איזה ניסוי בטיל, ובעצם יצרתי את הסימולציה למצב של הניסוי. ואחרי כעשר שנים כעובד בכל מיני חברות, החלטתי שאני מספיק חזק ומספיק יכול להיות עצמאי, ואז יצאתי לעצמאות, ובעצם בערך 25 שנה עסקתי כעצמאי בתחום של, בתחומים שדיברתי בהייטק. ואיך התגלגלתי לאומנות? זו שאלה מאוד גדולה. רגע, יש לי שאלה. איך התגלגלתי? אה, בדיוק, לזה חיכיתי. ובעצם שנת 2008, הקרש הגדול שהיה בכלכלה, גמרתי איזשהו פרויקט גדול עבור חברת מולטילוק, שזו היום חברה עולמית, ולפני שהלכנו לפייס-בי של אותו פרויקט, הם אמרו לי, עכשיו לא פותחים פרויקטים חדשים. אז אמרתי, רגע, מה עושים? האוטו התגלגל לדרום תל אביב, נכנסתי לחנות פרספקס ואמרתי לו, לא, תן לי את זה ואת זה ואת זה ואת זה ומה עושים עם זה ומה עושים עם זה והתחלתי וקניתי שם בכמות, בכמות של פרספקס בסכום לא קטן ובאתי הביתה ואמרתי, טוב, עכשיו נתחיל לחתוך. ועוד באותו יום, ב-12 בלילה, זוגתי איילה שתמיד מלווה אותי אומרת, אני כבר במיטה. ומה אומרת... זה דוברת שלך? אה, כן, המילים זה הכוח. אתה יודע ש... אה, אה, לא יודע אם אתה יודע יידיש, או לפחות את המשמעות, אומרים אה, ממלושן. אז מה זה ממלושן? בדרך כלל אומרים זה יידיש, כאילו. אז ביידיש, תכף אני אתרגם את זה, ביידיש אומרים לא. אז אני אומר לא. מאמא לושן זה אז דמאמא רד פלידה תתם לושן. זאת אומרת, כאשר האימא מדברת, מאבד האבא את הלשון. אז הכרתי את זוגתך שם בתערוכה, והיא דוברת שלך. כן, אז עוד באותו לילה אני אקצר. היא קוראת לי בערך ב-12 בלילה, בוא רגע, אני אומר לה, אני כבר מת לישון, בוא רגע, בוא רגע, בוא רגע, מראה לי בעמוד האחרון. של ידיעות אחרונות למטה בצד, קול קורא לפסטיבל האור הראשון בירושלים. ואני קורא את זה ואני אומר לה, זה מה שאני רוצה לעשות. ולמחרת, קודם כל כל אותו לילה רצו מחשבות ואיך ולמה וזה, ולמחרת כבר הייתי בירושלים, ואחרי שלושה ארבעה ימים כבר הגשתי את ההצעה לעשות פסל שגובהו שניים וחצי מטר ועלותו למעלה מ-150 אלף שקל. וואו. עבודה ראשונה, ככה אני זורק את זה ואומר... כשאתה את... אומר עלותו זה עלות רכישה או עלות יצירה? החומרים שם עלו רק 125 אלף שקל. וואו. אני באופן צנוע צנו, אמרתי, אני רוצה רק את זה. וואו. בסופו של דבר, כמובן שהתקציב לא נמצא למישהו צעיר שבעצם לא עשה את העבודה, אבל נתנו לי להציג שם דגם מוקטן של זה, שזכה להרבה מאוד מחמאות, וזה בעצם הייתה הספתח שלי שאיתו פרצתי קדימה. יפה. כלומר, הלכת על גדול. אני תמיד הולך על גדול. טוב מאוד. ומאז אני מוצא את הזמן, כלומר, אין לי אותו מספיק, אבל אני מוצא אותו ואני עוסק אך ורק באמנות. כמעט אך ורק באמנות. Ooh. הייתי רוצה שא', תתאר לנו במילים את מה שרצוי לראות ויזואלית, אבל זה מה יש. אנחנו פה לפחות רואים איזה יצירה קטנה שזה נעל של אישה, אבל כמובן זה גם מפרספקס. הכל מפרספקס. כן, ועם תאורה מתחלפת, וזה משהו שמזכיר באמת את הנעל הזכוכית של סינדרלה. אז תאר לנו... מה זה העבודה שלך? כלומר, מה, מה צורת העבודה, או מה בכלל, קודם כל את אחד הפסלים, או שניים, שניים, שלושה פסלים, שמה אנחנו רואים, כלומר... היא, ככה, אני מפת... מפסל מתוך אינטואיציה. ואז את רוב הדברים שאני עושה, אני קודם מייצר אותם, קודם כל יוצר אותם בעצם, ורק אחר כך התוכן נוצק לתוך הפסל תוך כדי העבודה. תן לנו וזה... דוגמה. ראיתי שם פסל, פסל של דמות שוכבת, או... או תבחר איזו יצירה הדמות, שלך ותנסה לתאר הדמות אותה. הדמות השוכבת זה דמות של אישה, באחת לאחד בגודל, והיא נקראת פעימה. ורוב האנשים, למשל, לא, לא מבינים למה קוראים לפסל הזה פעימה. ואני רציתי לעשות אישה, כי הרי כל הפסלים בעולם עשו אישה, אז גם אני צריך לעשות אישה. Okay. ו... במקרה זה לקחתי את הדוברת, והיא הייתה המודל. אוקיי. Okay. ואני הרי בא מהטכנולוגיה, אז אני לא יודע להסתכל ככה על האצבע ולמדוד וכל לא למדתי פיסול, אמרתי איך אני אעשה את זה, סרקתי אותה בתלת מימד. Okay. היא שכבה על הרצפה בחורף אצל חבר, לבושה בבגדי התחתונים בלבד, ואני סורק אותה במשך שלוש שעות ואסור לה לזוז. Hmm. לא, היא משתפת פעולה בצורה, זה נשמע כמו MRI. כן, זה סוג של MRI, ואנחנו כבר כמעט 46-7 שנים ביחד, אז אנחנו מאוד אוהבים לעשות את הדברים ביחד, ויש הרבה הרמוניה, ולהרמוניה תכף נגיע. ואחרי שסרקתי את האישה, והתחלתי לאבד את החומר, כי כן זזה, או אנחנו זזנו, לא יודע מה קרה, כך הרבה זמן עד שאיחדתי את זה לקובץ לת מימד, ואמרתי, אוקיי, עכשיו נתחיל לעשות מזה פסל, ועשיתי מזה פסל שהיא חתוכה בסלייסים לכל, לכל אורך גופה. סלייסים זה, זה פרוסות, זה למי שלא יודע אנגלית, כן. אוקיי. כן. Okay. ואז גם שמתי צבע מלמטה של אור בעצם, שמתחלף כל הזמן, מתחלף. כי אמרתי, אישה זה דבר שמתחלף כל הזמן בצבע. לגמרי. אני בא בבוקר, זו לא אותה אישה של הערב וכדומה. זה, <laughs> זה כמו שהאנשים של <coughs> היום <coughs> זה לא האנשים של הלילה. אכן, <laughs> כן. <laughs> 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 ואז היה חסר לי משהו. ושוב פה, בדיאלוג מאוד מעניין עם זוגתי, אמרנו, רגע, מה זה אישה? מה היא, מה היא עושה? היא נותנת... קודם דיברנו על אישה, אז אני, היא נותנת לעולם חיים. היא נותנת לעולם אהבה. אז התמקדנו בלב וברחם. ובלב וברחם הכנסתי תאורה שכל הזמן מהבהבת בקצב פעימות הלב, בצבע אדום. ובעצם זה שני האלמנטים הבולטים מתוך אותו פסל. ואנשים שואלים, למה זה שם? אז הסברתי את התושב, ולכן גם קראתי לפסל פעימה ולא אישה. אז זו דוגמה לפסל של איך נוצר הסיפור שלו, תוך כדי הייצור שלו. סליחה, איציק. עוד חצי מילה. אה, בבקשה, בבקשה, בסדר. כי ברוב הפסלים שלי, כשאחרי שאני גומר את הפיסול, את הצורה, אז אני מתחיל לצקת את תוכנית האור, ותוכנית האור היא דבר מאוד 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 מתוזמן. ויום אחד, במקרה, פספסתי שם משהו. אין מקריות. אין מקריות, מקריות זה הדרך של אלוהים להישאר אנונימי. וממש בצור... כתוצאה מתקלה, הפסל הזה איבד את הקונטרול, והצבעים התחילו להשתולל לכל כיוון. ואז אמרת, הנה. ואז אמרתי, זה אחד איך המצב... איך אומרים, וואלה. וואלה, זה <laughs> מצאתי את הנקודה. אז... יפה. <laughs> כן. uh, מכיוון שאני זוכר באמת את ה... ממש ויזואלי... אני... אתה יודע מה, אני מדבר איתך, לי יש זיכרון ויזואלי מאוד טוב, <laughs> אני מדבר איתך, אני רואה את הפסלים שהיו שם, אפילו את המיקומו שלהם, אוקיי? Okay? כן. Uh, ומה שאני לא זוכר... כי אולי לא התמכת, האם יש על יד הפסלים שלך גם הסברים? כלומר, יש ליד כל פסל, שמנו הסבר קצר, שכתבה זוגתי. כי שוב, אני אומר, אני לא זוכר. כן, להם... כן, אנחנו שמים הסבר קטן ליד כל פסל, כי זה מאיר, תרתי משמע, בצורה שונה, את מה, ש... את מה שרואים. למרות שהרבה מאוד פעמים אני אומר, תן לבן אדם לבד, אל תוליך אותו. וזה נותן הרבה מאוד כש, כשמישהו מסביר. למשל, יש שם פסל שנקרא אינטימיות, שזה שוב קרבה בין זכר ובין קיבה. והפסל הזה הוא בנוי בצורה של עיגול, או כדור נכון, יותר נכון, בתוך תיבה. וכשאני שואל את האנשים, מה לדעתכם זה החלק הנקבי ומה זה החלק הזכרי, אז מתחיל איזשהו פולמוס בעניין כי... לכאורה, העגול הוא הנקביק, האישה היא דבר הרבה יותר עגול. אבל התיבה וה... מכילה. והטבע, אבל התיבה, בעצם התיבה, היא, היא מכילה את הכדור, בעצם הוא חודר לתוכה. אז פה נוצר הדיאלוג של אינטימיות מאוד קרובה בין שני גופים, שכל אחד בעצם מייצג משהו אחר, אבל בסופו של דבר, גם לכל אחד יש תוכנית אור אחרת. והביחד יוצר משהו הרבה יותר... כשאתה אומר אה... תוכנית אור אחרת, ושוב, אתה בא מתחום ההייטק, זה, זה מין דבר ממוחשב. קטן, כן? בכל זמרת. פסל יש למעלה, מ... במינימום 50 מיקרו פרוססורים קטנים, שזה צ'יפים קטנים. של כן. וצריך לתזמן אותם, וצריך uh, להלחין אותם, וצריך לוודא שאף אחד לא בורח, ואף אחד לא עושה מה שהוא רוצה, ולפעמים אני משחרר וזה נותן אפקטים. ולכן, <laughs> לכן יש פה שילוב של גם אומן וגם איש טכנולוגיה. כן. Okay. כי אחרת זה לא היה אפשרי, ולכן זה הייחוד שלך. האם אתה מכיר אומנים שעשו דבר דומה? יש, אני מכיר דווקא פחות בארץ, יותר בחו"ל. אבל השילוב שאני מביא, וממש אני אומר את זה עם כל הצניעות, של הבנה בתחום של מכניקה, אלקטרוניקה, אומנות, קומפוזיציה מסוימת, צבע, חיתוך וכל הדברים האלה, אני לא מכיר יותר מדי אנשים. אז אני הזה. אישית אומר לך כן. שאתה לא צריך להיות צנוע. הרווחת את זה ביושר, ו ושוב, איפה אפשר לראות את התערוכה? בכלל, יצירות שלך. אז אני, אני כרגע בדיוק, דיברנו על אברהם... אבנר, אבנר אברהם. אבנר אברהם. ידידי ושותפי לתוכנית הזאת. מנסים, אני מקווה שייצא מזה משהו, אנחנו מנסים ליצור תערוכת יחיד, במקום טוב, עדיין אנחנו עוד לא יודעים. עד לא מזמן הייתה תערוכה בבימה, יש לי אתר, פשוט להקיש בגוגל, איציק אילוז פסל ומגיעים אליו. ביקשתי, ראיתי. יש אותו גם באנגלית, גם בעברית. הסטודיו שלי באבן יהודה, יש באתר את הפרטים, אפשר להתקשר ו... ול... כלומר, אפשר לבוא ולראות יצירות יש. שלך בסטודיו? אפשר לבוא ולראות, זה גם הביתה, זה בכלל... באיזה ימים? או שיש שעות בימים? להרים טלפון וליצור קשר ואנחנו נתאים. אני מבטיח לעשות את זה. בשמחה <סמחק> גדולה. כי גדול. אה, לא הספיק לי הפעם אחת ככה, לפני ההצגה שלא היה המון זמן אה, להתמקד בזה. אוקיי, אה, וכיוון שהזמן רץ, אתם יודעים, כשנהנים, אז הזמן רץ. ומילות סיכום ככה על קצה המזלג, נתחיל ממך יונינה, בבקשה. קודם כל היה מרתק, ישבתי בין שני אומנים מרתקים, אני לא באה מתחום האומנות, אני באה מתחומים אחרים. אבל אני אוהבת, והולכת ורואה. למדתי אפילו שנה אחת אומנות פעם באיזשהו. מאוד מאוד נהניתי, ותודה על ההזדמנות שניתנה לפרסם דבר טוב מכיוון אחר. בשמחה, ובואו למופע בתשע 19 לחודש. ובואו למופע בתשע עשר לחודש. יהיה מדהים. יופי. מיכל. טוב, אז אני רק מזמינה את כולם באמת לתערוכת פסיפס, ומזכירה שזה בבית רובינשטיין, ברחוב לין כולל 20 בתל אביב. זה פתוח כל היום. Uh, ואם מישהו בכלל מעניין אותה לראות על מה דיברתי ומה זה אומנות הפסיפס, אז אפשר לראות את זה גם באתר שלי, תחת מיכל פלג. גם אם מישהו רוצה לבוא לסטודיו, זה מוצג שם. אוקיי, okay, מילת סיכום. אז אני רוצה להזמין את כולם לצאת מתוך החשכה האישית. <laughs> יפה. <laughs> ומתוך <laughs> החשכה <laughs> האישית, ליצור <laughs> עולם חדש, יפה ואופטימי והורמוני. וכאן אנחנו נפרדים, חברים וחברות. שיהיה לכם אחלה סוף שבוע.